יובל גוטרמן בא עד לפה כדי לפטפט איתי על חיפויים. פטפט, אני מחפה עליך. אני רגוע. אם ככה, עולם החיפויים מתחלק לשני סוגים. יש לנו את חיפוי החוץ, שבעצם שם אנחנו יודעים, יכולים לחפות בניינים ומבנים. החיפוי בעצם נועד גם להגן על המבנה מפני פגעי מזג אוויר, ולתת לו איזושהי אמירה אסתטית כלפי חוץ. החיפויים השניים זה חיפוי פנים, ששם אנחנו בעצם מחפים קירות וכדומה בתוך המבנה חיפוי עצמו. חיפוי זה כל דבר שהוא נוסף לקיר, שהוא כן. לא צבע. נכון, כל דבר שהוא נוסף לקיר, יש מגוון מאוד רחב של חיפויים, אנחנו בעצם נותנים להם אמירה דקורטיבית ועיצובית בתוך המבנה עצמו. אז מעבר לסוגי החיפויים שאני מכירה, שזה סינתטיים או טבעיים, אבן או כל מיני פלסטיקים למיניהם, יש עכשיו ילד חדש בשכונה. נכון, יש לנו כאן מוצר חדש, שזה בעצם פטנט בתחום העיצוב. אנחנו מדברים על סגמנטים של אלומיניום, שבהם אנחנו יכולים להשחיל או לצקת ולשלב המון המון חומרים נוספים. כמו שאת רואה פה, אנחנו מדברים על סגמנטים של אלומיניום, שבהם אנחנו השחלנו פסים של פורניר. מעבר לזה אנחנו יכולים להשחיל חומרים נוספים, כאן אנחנו רואים סגמנטים של אלומיניום שבהם אנחנו השחלנו פסי אלומיניום שעברו תהליך של הברשה. ובעצם פה אני רואה שבתוך אותו חיפוי אני יכולה לעשות, לבחור לי כל מיני אובעים של החומר נכון, הנוסף בפנים. נכון, אנחנו מדברים שבין הסגמנטים אנחנו יודעים לתת רווחים של 6 מילימטר, 18 מילימטר, 30 מילימטר ו-70 מילימטר. אפשר לשלב אותם באותם חזיתות, או שאפשר ללכת עם אותו רוחב פס לכל אורך החיפוי. האלומיניום עצמו גם, אני רואה אותו בשני צבעים, כבר בשתי הדוגמאות האלה, אני רואה גם בצבעים אחרים? נכון, אנחנו עובדים לפי מניפות צבעים מקובלות בשוק העיצוב, ככה אנחנו רצים ויכולים לבחור איזה גוון שאנחנו רוצים. עכשיו, אנחנו מדברים על חיפויים, אבל בעצם מה שאני רואה פה זה נראה לי כמו דלת של מטבח? אז ככה. אני רואה ידית והכל. נכון. המוצר הזה יודע לבוא ולתת לנו בעצם תשובה לכל מיני סוגים של חיפויים. אנחנו יכולים לחפות איתו גם קירות, אנחנו יודעים להחליף את חזיתות המטבח המקובלים ולקחת את הדלתות האלה ופשוט להחליף את דלתות המטבח הקיימות. אני צריכה להבין, אפשר לעשות מזה גם רהיטים? ניתן להשתמש בחומר הזה גם לרהיטים, אנחנו יודעים לעשות עם זה רהיטים, ניתן לשלב אותו גם על חיפוי קירות, גם על חזיתות לארונות, למגירות, ניתן לחפות איתו עמודים דקורטיביים. אפשר להכניס פנימה פלסטיק? ניתן לחומר הזה לשלב כמעט כל מוצר שיש לנו. פלסטיק, טרצו, אבן, האבנים והטרצו מן הסתם יהיו על ידי יציקה. אם אנחנו מדברים על פורניר, אז ניתן לשלב את הפורניר בתוך הסגמנטים, ניתן לשים פלסטיק, זכוכית או כל דבר אחר. אז בעצם על חיפוי קיר זה יהיה לי יותר צר, זה יתפוס לי פחות מקום. נכון. חיפוי קיר. ברהיט זה כבר נהיה ממש רהיט. ברהיטים אנחנו מדברים על משהו אחר. מעבר לזה, ניתן לבנות מטבחי חוץ מהמוצר הזה, מכיוון שזה מוצר מאוד מאוד עמיד. ניתן לבנות ממנו את גופי הארון, בעצם מטבח חוץ עומד 365 יום בשנה בחוץ, חשוף לפגעי מזג אוויר. אלומיניום לא משתנה, אלומיניום לא כואב משתנה. לו. אלומיניום לא משתנה, הגוף יהיה מאלומיניום, החזיתות יהיו מהסיגמנט כמו שאנחנו רואים כאן בשילוב אלומיניום, אנחנו ניתן את המשטחים העליונים בסיגמנטים עם יציקות של טרצו, חומר מאוד עמיד, ישמור על המטבח לאורך זמן. וגם לא נצטרך להיקרה בניקיונות. זה גם נכון. אני מאוד מודה לך. שמחתי להיות.